אני עושה בדיקות לנשים עם אנדומטריוזיס כבר מ-2011, ונשים שמגיעות אליי אומרות לי לא כאב לי, או כאב לי פחות מבדיקות אחרות שעשיתי בחיי. וכשהזמינו אותי לתת את ההרצאה הזאת, אולי הגיע הזמן שאני אבין מה קורה אצלי בחדר הבדיקה שגורם לנשים לצאת החוצה עם התחושה הזאת. אז חיפשתי מחקרים, ואתם שמעתם על הרבה דברים הבוקר, אבל אז עברתי שלב ושאלתי את עצמי, אוקיי, מה אני עושה? יש כאן מישהו שלא יודע מה זה אנדומטריוזיס? אני יכולה לדלג על השקופיות הראשונות שלי? אף אחד לא הצביע, אז אני אחסוך זמן. אבל אני רוצה רק לומר, אנדומטריוזיס נתפסת כתסמונת כאב. באנדומטריוזיס יש דברים נוספים שלא מדברים עליהם, כמו תופעות של מערכת העיכול ותופעות של דרכי השתן, ולפעמים אלה התופעות הדומיננטיות, ואומרים לנשים אין לך כלום, ומתעלמים מהכאב שלהם, זה אתם כבר מכירים. ובעיות פוריות זה דברים שאנחנו מכירים. כמה מילים על כאב אגני כרוני. כאב אגני כרוני זה תופעה של כאב שהוא מעל 6 חודשים, הוא לא בהכרח קשור לווסת, אבל מצאו, וזה מחקרים אמפיריים שנעשו על ידי איגודים בעיקר בעולמות הפסיכולוגיה, שב-50% מהמקרים יש פגיעה מינית ברקע. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה חלק מהבסיס למה שאני... 50% מהמקרים של כאב אגני כרוני יש פגיעה מינית ברקע. לגבי האנדומטריוזיס אנחנו לא באמת יודעים, כי אנחנו לא באמת יודעים מה השכיחות של האנדומטריוזיס, ואני דילגתי על השיקופית הזו, אבל אם תרצו אפשר להתעכב על זה. במה האולטרסאונד תורם לעולמות האלה? האולטרסאונד הוא היום כלי הבחירה לזיהוי דברים בעולמות הגינקולוגיה, אנחנו נרחיב על זה עוד מעט, והוא רלוונטי גם לאנדומטריוזיס וגם לכאב אגני כרוני. אבל מה קורה עד שהאישה מגיעה לחדר הבדיקה, לפחות עד שהיא מגיעה אליי, או הרבה פעמים עד שהיא מגיעה לקולגים שלי שעושים בדיקות דומות? היא סובלת הרבה מאוד זמן, לא כל כך מקבלת את הקשב, אתם כבר התייחסתם לזה, ובמיוחד באלה שהכאב הוא כרוני ונמשך הרבה מאוד שנים, והיא סופגת חוסר אמון מהסביבה, או בנשים שחוות את הכאב האגני הכרוני, ויש להם גם את הפגיעות האחרות ברקע ומחלות נלוות, כמו פיברומיאלגיה או דברים אחרים, יש גם אלמנט נפשי שמתלווה לזה, עם burden, כאילו אין לי מילה יותר טובה לזה בעברית, אבל סבל מאוד ממושך, וגם משמעות שאובדן שעות עבודה, פגיעה בחיים שלהם באופן כללי, ועוד הפרעות קשות מאוד לתפקוד הכללי שלהם. בהבחנה המבדלת של כאב אגני כרוני, אז רוב האנשים לא רוצים להם את ההבחנה, ומסתובבות עם איזושהי הבחנה אמפירית, אבל באמת ברוב המקרים אם עושים את המאמץ להבחן, זה יהיה אצל נשים אנדומטריוזיס, אצל גברים זה כנראה יהיה משהו אחר, אבל אצל נשים זה יהיה אנדומטריוזיס. וגם אגב נשים שיש להם מה שנקרא IBS, Irritable Bowel Syndrome, אצל רובן זה יהיה אנדומטריוזיס, אם מישהו רק ישלח אותן לבדיקה ויקשיב למה שהן מספרות. אבל תסתכלו מה שכתוב שם למטה, פסיכוסוציאל, מה שאולי לא רואים כל כך, זה הדברים שדובר עליהם קודם, שזה נשים שיש להם קטעים נפשיים קשים על בסיס סבל עבר. אז איך אנחנו עושים הבחנה של אנדומטריוזיס וכאב אגני כרוני? היסטוריה, להקשיב לאישה, לשאול אותה את השאלות הרלוונטיות ולוודא שאנחנו לא מפספסים שום דבר במה שהיא מספרת לנו. ולהקשיב לתסמינים שלה, לא רק להיסטוריה שהיא מספרת, ההיסטוריה האישית וההיסטוריה המשפחתית, כמובן הבדיקה הגינקולוגית, סך הכל אנחנו אמורים להגיע ל-90% מההבחנה, זאת אומרת ברמה התיאורטית, אישה שמגיעה אליי לאבחון אנדומטריוזיס כבר הייתה צריכה להגיע עם הבחנה מהרופא המטפל, אבל זה לא קורה משום מה. ה-CA 125 אין לו שום ערך באבחון אנדומטריוזיס ושלא יגידו לכם אחרת, ואז אנחנו מגיעים לבדיקות ההדמיה. בעבר לפרוסקופיה הייתה הגולד סטנדרט, והיום לשמחתנו הרבה זה כבר לא כך, כי האימג'ינג הפך להיות הגולד סטנדרט, והבחירה של איזה שיטת הדמיה תתבצע, אם זה יהיה אולטרסאונד או MRI, נורא תלויה במדינה שבה אנחנו גרים. בצרפת זה יהיה MRI, כי זה מה שהם יודעים לעשות יותר טוב. אצלנו בארץ אולטרסאונד זה הכלי שבו אנחנו משתמשים, ולכן אנדומטריוזיס וכאב אגני כרוני צריכים להגיע לבדיקה באולטרסאונד. והאולטרסאונד זה בדיקת הבחירה, זה הכלי הראשון שצריך להשתמש בו, וצריך ללכת למישהו שעבר הכשרה. זאת אומרת, אם עושים בדיקת שגרה במרפאה, ואתם תקבלו תשובה על רחם תפולות בית מ"פ, זה לא בדיקה ששוללת אנדומטריוזיס. היום אנחנו נראה קצת יותר לגבי זה, ואתם יכולים לראות שם למעלה, אחד המאמרים הראשונים שדיבר על זה, הוא מאמר כבר מלפני, זה מ-2009, הרבה מאוד זמן, שהיום כבר יש קונסנזוס שאימג'ינג זה הכלי שאיתו צריך לעשות את ההבחנה, וממש לא צריך לנתח נשים רק כדי להבחן אנדומטריוזיס. יש נשים שצריכות ניתוח אחר כך, אבל זה קבוצה של נשים שצריכות ניתוח.
לפעמים צריך בדיקות הדמיה נוספות, ואז מוסיפים את מה שצריך. וחשוב לזכור, אולטרסאונד תקין, אפילו אצלי, אולטרסאונד תקין לא שולל לאנדומטריוזיס, בסדר? אוקיי, אז מה אנחנו עושים? אז אני יושבת עם האישה, ואני מדברת איתה, ואני מבררת את כל הדברים האלה, גיל, מילדות, BMI, דימומים, היסטוריה של אנדומטריוזיס, היסטוריה במשפחה של אנדומטריוזיס, כירורגיה שהיא עברה בעבר, אני שואלת אותה את כל השאלות שצריך לשאול, שואלת אותה לגבי כאב, אתם יכולים לראות כאן את הווס, ומה שהכי חשוב, ואתם שמעתם את זה, זה התקשורת. כשאני מדברת עם אישה, אני מסתכלת לה ישר בעיניים. והיה לי מטופלת לפני כמה זמן, שאחרי שסיימתי לשאול אותה את כל השאלות, והסתכלתי לה ישר בעיניים, הסתתי רגע את המבט הצידה, והתחלתי לכתוב את כל מה שהיא סיפרה לי. ואז היא שואלת אותי, תקשיבו טוב, זה רלוונטי שנאנסתי בגיל 12? היא לא הייתה מסוגלת לספר לי את זה כשהסתכלתי עליה. אוקיי, אבל עדיין חשוב להסתכל. וכשחיפשתי באינטרנט, זאת שמסתכלת ישר בעיניים, מכל התמונות מצאתי את הג'ינג'ית הזאת. אוקיי? מה עוד? אז שאלתי את השאלות, בררתי. מה שלמדתי מהמטופלת שסיפרתי לכם קודם, זה שאם פעם היה לי קצת לא נוח לשאול את השאלה הזאת, ורוב הנשים שנכנסות אליי לחדר הן מספרות לי את זה ביוזמתם, אבל כנראה שצריך לשאול. אז צריך להסתכל בעיניים ולשאול את השאלה ולקוות שהתשובה תגיע כשמסתכלים בעיניים, כי היכולת לתת אמפתיה כשמסתכלים בעיניים היא באמת הרבה יותר משמעותית, כי ברגע שהיא אמרה לי את זה, אני חזרתי את המבט אליה ועזבתי את המחשב שישאר שם לבד, והמשכנו את השיחה בקשר עין. אז זה מאוד מאוד חשוב, זה הדבר הראשון שאני רוצה, מסר עיקרי, קשר עין. הדבר הבא זה, אחרי שכבר יצרנו איזושהי היכרות ראשונית עם האישה, להסביר לה מה הולך לקרות בחדר. אז אני מסבירה, אני אומרת, אני עושה קודם כל בדיקה בטנית, ואחרי זה אני עושה בדיקה וגינלית. אני עושה בדיקה בטנית כי מבחינה רפואית חשוב מאוד לראות מה קורה דרך הבטן, אבל הבדיקה הבטנית היא עוד דרך לשבור את האווירה בחדר, כי מיד ללכת לבדיקה וגינלית זה לא נעים, והבדיקה הבטנית חוץ מזה שאני צריכה את המידע הרפואי שאני מקבלת ממנו, זה יוצר איזושהי קרבה ואמון שאפשר אחרי זה להתקדם בצורה יותר טובה. אני מבקשת מאנשים בשביל הבדיקה הווגינלית כמובן לרוקן את שלפוחית השתן, תמיד יהיה אופציה למלווה בחדר, רוב האנשים באמת מגיעות עם ליווי, בין אם זה יכול להיות אימא, אני רואה הרבה מאוד צעירות, זה יכול להיות אימא, זה יכול להיות אחות, זה יכול להיות חברה, זה יכול להיות בן זוג או בת זוג, כל אופציה אצלי בחדר היא מקובלת, ואני גם בדרך כלל מנסה לשבור את האווירה עם שיחה כללית, זאת אומרת אני אשאל שאלות אם זה סטודנטית, מה היא לומדת, או אם זה תלמידה שהיא בתיכון, אני אשאל אותה אם היא גם נגיד הולכת לצופים, או עושה דברים אחרים, או מה התחביבים שלה, כדי לייצר איזושהי אווירה שהיא הרבה יותר נעימה בחדר. אני תמיד אבקש הסכמה, ההסכמה היא לא בכתב כי אנחנו לא נדרשים, אבל תהיה הסכמה בעל פה. עכשיו אני לא יודעת אם אתם מכירים, גם על פי הנהלים של משרד הבריאות, הסכמה צריכה להיות בכתב או בהסכמה, זאת אומרת או עכשיו בעצם זה שהאישה מגיעה והיא אומרת כן אנחנו יכולות לעשות את הבדיקה, אז היא בעצם נתנה את ההסכמה, וזה נורא חשוב כי זה נותן לאישה את העצמה ואת השליטה על כך שהיא זו ששולטת באירוע. תנוחה גינקולוגית אתם מכירים, נורא חשוב שיהיה פלקסיה טובה פה ופלקסיה טובה פה, כי זה משחרר את השרירים ומאפשר הרפאיה של רצפת האגן. אני תמיד מכסה את הנשים, כי אישה שהיא לא מכוסה לדעתי מרגישה לא בנוח ומתכווצת וזה לא אפקטיבי. חשוב שיהיה לאישה נוח, יש לי כרית שאפשר להניח אותה מתחת לראש, ככה בעיקרון זה אמור להיראות בגדול, מאיזו תמונה שמצאתי מהאינטרנט. כשאני משתמשת במטמר הווגינלי אני שמה עליו המון ג'ל, בין המטמר לקונדום, אני אראה לכם את זה, בין המטמר לקונדום יש כמות אדירה של ג'ל, זה לא כמו פה אבל זה המכשיר, שמה המון ג'ל, זה מרכך את הקצה, ואני שמה עוד המון ג'ל מבחוץ שזה נותן את הלובריקציה, וזה גם כן חלק מאוד משמעותי של הבדיקה. אז אמרתי אני מתחילה עם בטן, ואני אומרת לאישה אחרי שסיימתי את בדיקת הבטן, הבדיקה הווגינלית אני מאוד משתדלת לא להרחיב, אבל אם כואב לך תגידי לי, ובכל שלב אני יכולה לעצור, אני יכולה לעשות הפסקה, אני יכולה לאפשר לה להכניס את המטמר בעצמה, ואצלי זה עניין שבשגרה, שמעתי שמישהו דיבר על זה קודם, מי שרוצה להכניס את המטמר לבד יכולה לעשות את זה, אני לא לוחצת חזק, לפעמים היא שואלת אותי נכנסת בה? ואני כבר שם, אז צריך לעשות את זה מאוד מאוד בעדינות, ואם יש תחושה של אי נוחות, או אם אני מרגישה שהיא מכווצת, כי יש שרירים של רצפת האגן, אז אני עוצרת וממתינה, ומאוד חשוב שהבדיקה לא תיקח מלא זמן, זאת אומרת אני לעולם לא אעשה את הבדיקה הזאת עם מישהו שאני צריכה ללמד אותו לידי, כי זה לוקח פי 3 זמן, והאישה לא צריכה לסבול, היא לא בעונש, בטח לא, זאת אומרת אני מדברת על בדיקות של אנדומטריוזיס, כן? שיהיה ברור. עוד שיטות להוריד את עוצמת כאב בזמן הבדיקה, אז אפשר להראות את המטמר מראש ולהסביר לאן הוא נכנס, חשוב מאוד לוודא שיש הרפאיה
של רצפת האגן, וזה על ידי הדברים שאמרנו. עוד כלי שהוא טריק מאוד טוב שאני מאוד ממליצה להשתמש בו, אם אומרים לאישה תלחצי חזק למטה, ומה שאנחנו קוראים לו תנוחת ולסלווה, מה שבעצם קורה זה שהיא לוחצת החוצה כדי כאילו להוציא את המטמר החוצה, או לתת יציאה, או ללדת למי שילדה בעבר, ובאותו הרגע היא מרפאה את השרירים של רצפת האגן, את שרירי האלווטור, היא מרפאה אותם, ואפשר ממש לראות את זה, אני יכולה לראות לכם עוד מעט אם נספיק להגיע לקליפים, ואז קל יותר להכניס את המטמר הזה, אפילו אצל נשים שיש להם וגיניזמוס, או שעברו טראומה בעבר, התרגיל הזה מאפשר להן לשחרר. אני גם אומרת להם תשתמשו בזה אחר כך בכלי בקיום יחסי למשל, כי זה מאוד, מאוד עוזר, וזה מאוד עוזר להפחית את הכאב. מה שקורה בזמן שאם הן מקפצות זה שאי אפשר להזיז את המטמר, אז כל תנועה שלו כואבת, ואמרנו כבר שהם משתדלים לא להכאיב, מקבלים אנטומיה שהיא לא תקינה אם יש התכווצות. האישה גם מתחילה לנוע בכיסא בחוסר נוחות, מרימה את הישבן ומכווצת את השרירים, ואז אי אפשר להמשיך את הבדיקה, וגם מקבלים ראות לא טובה. אז לכן ההרפאיה היא מאוד מאוד חשובה, ואני אעשה את כל האמצעים שדיברתי עליהם כדי להרפות. לבדיקת האולטרסאונד יש לנו היום אמות מידה, ולשמחתנו הרבה יש סדר בבדיקות, אבל יש דברים במהלך הבדיקה שהם כואבים במיוחד. עכשיו זה רק הכנסתי כדי להזכיר לכולנו שאני מתחילה מהבטן, שזה איזשהו תהליך שאמור להיות יותר מרגיע. יש גם אנדומטריוזיס בבטן, אצל נשים שעברו ניתוחים קיסריים בעבר, פה נכנס מטמר, שימו לב, לאט, יחסית, אבל בעיקרון זה מאוד איטי, ותוך כדי הכניסה אני גם מסתכלת על הדברים שאני יכולה לראות אותם בדרך, ואתם יכולים ממש לראות כאן, אלה השרירים של האלווטור המכווצים, שאם הם מתכווצים, אין שום דרך להיכנס פנימה, זה מאוד מאוד חשוב להרפות אותם. זו תמונה שכשאני רואה דבר כזה, ורק נכנסתי, אני מבינה שיש לי פה הרבה עבודה, כי זה אנדומטריוזיס, זה אדנומיוזיס, זה הולך להיות בדיקה מאוד מאתגרת, ויש פה גם נגע של באזור של המעי, אז אני בשלב הזה כבר אגיד לה, יכול להיות שזה קצת יכאב, יכול להיות שכבר כאב לך קצת בעבר, ואנחנו מדברות בינינו, והתהליך הוא מאוד אינטראקטיבי, והמטרה היא באמת שזה לא יכאב. ציסטה, היא לא מכירה את זה, זה מנובר שיכול להיות מאוד כואב, זה מנובר שבו אנחנו רוצים לראות אם יש תנועתיות באגן, אז גם לפני זה אני בדרך כלל אומרת, יכול להיות שזה קצת יכאב לך, בואי נעשה את זה ביחד ובאיזי, אז אני מזהירה מראש. יש עוד מנוברים שעושים שאני מדברת עם האישה תוך כדי הבדיקה, זה מצב שבדרך כלל מאוד מאוד כואב, זה לא קליפ, אני אדלג על זה פשוט כדי לחסוך זמן, וזה קליפ שבא להראות איך מוציאים בזהירות את המטמר החוצה, הוא שוב יכול היה להיות יותר איטי הקליפ עצמו, אבל ממש לאט, כי גם היציאה דרך השרירים האלה היא מאוד מאוד כואבת. אתם רואות? אני לא מסתירה, נכון? לאט לאט. וזה אמיתי, פה לא העטתי אותו. אוקיי? אני אעצור כי באמת אין לנו הרבה זמן ואני לא רוצה להעלות אתכם, אבל אני כן רוצה לתת לכם זמן לשאול שאלות, כי מאוד מאוד חשוב. היה לי חשוב שההרצאה הזאת תהיה כלי לימודי, כי אני, כמו שאמרתי קודם, אני עד עכשיו לא באמת חשבתי מה אני עושה, ואני עושה את זה כבר הרבה מאוד שנים, וכנראה שזה נותן איזושהי חוויה יותר טובה ממה שהיה בעבר לחלק מהאנשים, כי הרבה נשים אומרות לי, זאת הייתה חוויה מתקנת. אז אני מקווה שתיקחו את הכלים שאני ניסיתי להעביר פה, ותשתמשו בזה, מי שבודק נשים, תשתמשו בזה ביום יום, ותזכרו, שיח מקדים, קשר עין. האינטראקציה עם המטופלת תוך כדי הבדיקה, הבדיקה צריכה להיות מאוד אינטימית ומאוד רגישה, להקשיב למה שהאישה אומרת, הכל זה למעשה בתקשורת, אני מאפשרת לנשים לשמור איתי על קשר גם אחר כך, ומתקשרות איתי לאחר מכן במייל, ואם יש שאלות בהמשך, לפעמים צריך להגיע לביקורת, אז אני אומרת להם לחזור לביקורת, ואז אנחנו באמת ממשיכות את השיח בינינו, ה-take home message, והוא בסגול, כפי ששמתם לב. תודה רבה.